מה, מאמי? אנחנו באמת הולכים לעשות את זה, אה? כן. זה מתנה בשביל שנינו. דנה רז! אז אתם מעוניינים בכל החבילה, או רק במשהו נקודתי? מה זאת אומרת כל החבילה? את יודעת, חזה, שפתיים, בטן, גבות, לחיים. רק חזה. אני יכול להציע לך מחיר מיוחד לחבילות מצומצמות, 1+1. אף, אוזן, שפתיים, אולי משהו בשביל לא. בן הזוג? רק חזה. רק חזה. טוב, אז בואו נראה במה מדובר. להפשיט חלק גוף עליון ולחזור עם החלוק. תראה דוקטור, כזה אני רוצה שתעשה לה. הבנתי אותך. אני יודע בדיוק מה הלקוחות שלי רוצים. יואו הרדי, זה העבודה שלך? אני עשיתי אותה כוכבת. אתה מבין דוקטור, אני אמרתי לה שאני אוהב אותה בדיוק כמו שהיא, אבל היא עקשנית. טוב, תפתחי בבקשה את החלוק. כן, אני רואה. אני רוצה שיראו הבדל. בהחלט, בהחלט. מוזר. מה, יש בעיה? מתי נבדק בפעם האחרונה? איזה בדיקות? אני בת 23. בואי שבי. תקשיבי. יש לך גוש חשוד בשד שמאל. את חייבת לגשת לבדיקה דחוף.